התפילות הנורמליות אורתודוקסיות ברחבה הדרומית. האם זה חשוב? ודאי. זה מאוד חשוב. כי הרפורמים ודומיהם רוצים להשתלט על הכותל. ולכן, כיוון שבשלב זה קשה להם בכותל הרגיל, קיבלו כותל רזרבי. אף על פי שמבחינה הלכתית, אין שום הבדל בכותל מהקצה הדרומי אל הקצה הצפוני. כל זה כותל הר הבית. יכול להיות שהכותל שלנו הגדול יש לו ערך מיוחד בגלל שרגילים להתפלל בו דורות דורות התפללו שם לכן הוא התקדש בקדושת התפילה כבית הכנסת הכי גדול של עם ישראל. אבל מבחינת קדושת הכותל, אין הבדל. הרפורמים, זה בעיה. יש ששואלים, מה ההבדל בין הרפורמים והחילונים? הבדל ענק. החילונים הם לא רוצים תורה. או הם רוצים חלקים. אבל הם לא טוענים שהם דתיים. הם לא טוענים שהם נשמעים לתורה. הם לא טוענים שהם הדת היהודית. הם טוענים שהם יהודים. לוקחים בתורה שהיא מורשת עם ישראל דברים שנראים להם. אבל הרפורמים טוענים שהם התורה. ולא האורתודוקסים הם התורה. לדעתם האורתודוקסים מסלפים את התורה. כי לדעתם התורה אמורה להתפתח מדור לדור, ולהתאים את עצמה לתרבות הסובבת, מה שנקרא תקינות פוליטית, politically correct. למשל בגרמניה, ששם נולדה הרפורמה, ראו בעין לא טובה להיות ציוני. צריך להיות נאמן לגרמניה, ולכן הם היו אנטי-ציונים. התחילה השואה, זה כבר לא תקין להיות פרו-גרמני, נעשו ציונים. למשל, האם אפשר להתחתן איש עם איש? איך אומרים בחברה? כן. אז כן, מותר. האם אפשר להתחתן יהודיה עם גויה? לא. מי אומר לו? הוא גזעני. הוא גזעני? לא. אז כן. אפשר להתחתן יהודי עם גויה. כך מחציתם בערך. הם מתאימים את היהדות לזמן. הם אומרים שמשה רבינו, אם היה קיים, וזה לא משנה, שהתורה בשביל אותה תקופה, היא הייתה באמת טובה מאוד, אבל בינתיים השתנו הזמנים, וצריך לשנות את התורה, והם טוענים שהם התורה האמיתית, או לפחות טוענים שהם זרם בתורה, ביהדות. יש חרדים, יש אשכנזים, יש ספרדים, יש לאומים דתיים, ויש הם. וזה לא נכון.
למה? כי חסר העיקר. העיקר הוא שהתורה היא מן השמיים. בלי זה, הכל נופל. בלי זה, זה מסמך כתוב, מעניין וחשוב, שבני אדם בדו להם מליבם. אבל העיקר חסר תורה מן השמיים. גם מחצית הרבנים האורתודוקסים, הרפורמים, בכלל לא מאמינים בשם. אז הם לא יכולים להאמין שהתורה מהשם, אם הם לא מאמינים בשם. אבל יש שמאמינים בשם, אבל אף אחד לא מאמין שהתורה היא מהשם. היא המצאה של בני אדם. כלומר, הם מתחזים להיות אנחנו. הם נקראים בעיני, לפעמים בעברית, היהדות המתקדמת, נכון? צריך להתקדם. שיעור ב' מתקדם לעומת שיעור א', לכן שיעור ג'. אז הם מתקדמים, הם שיעור 10, שיעור 1,000, וכן הלאה. וכנ"ל, הקונסרבטיבים שאומרים שהתורה מן השמיים, אבל הפירוש של התורה זה רבנים. אז לא הרווחנו הרבה, כי אפשר לפרש כל מה שרוצים ומה שרוצים. אפשר לפרש שחשמל זה לא אש. רווח גדול. לדליק וכן הלאה. זה לא, זה הפירוש. לכן הכל נופל. ובאמת הקונסרבטיבים הולכים ומתקרבים לאט לאט לרפורמים. כיוון שזה באופנה להיות ציוני, הם ציונים. מה פירוש שהם ציונים? לא עולים לארץ. 0.4% עולים לארץ. טוב להם שם באמריקה. כמו שבהתחלה טוב היה להם בגרמניה. והאופנה היא להיות אמריקאי, אז הם אמריקאים. אבל גם אמריקה אוהבת מדינת ישראל קצת. אז גם הם מסמפתים מדינת ישראל ומעבירים כספים. בגלל שהם מעבירים כספים, ופה יש הרבה אנשים שנעולים על כסף, אז יש להם השפעה. אנחנו לא נגד כסף. אנחנו בעד כסף. אבל לא צריך למכור נשמתו בשביל כסף. הוא מעשה במעריל דיסקין, שהתקבלה תרומה מאמריקה, בשביל בית היתומות דיסקין. הוא הסתכל בתרומה, דולרים, היה נראה לו מוזר, בלי שם, בלי כלום, שימו בצד. פעם שנייה תרומה דומה, שימו בצד. פעם שלישית, תרומה לעילוי נשמת ישו הנוצרי. הוא אמר לקחת את כל השטרות, לשים באסלה ולהוריד את המים. הוא לא נהנה מכסף כזה. אסור. אבל לא כולם מבינים את זה. אגב, כשהישיבה נוסדה, היא נוסדה במקום אחר, אבל היא עברה פה אחרי חודש, חודשיים. ישבתי שם בפינה, הגיע אדם נחמד מדבר אנגלית. Yes, הוא אמר, אתם בונים בית המקדש? לא. מה, אתם נגד בית מקדש? ואני אנחנו בעד בית מקדש. אז מה אתם לא בונים? לא שייך. אז אתם לא עושים כלום? כן, אנחנו לומדים תורה, מידות טובות, בזכות זה ייבנה בית המקדש. אז אתם כן בונים בית המקדש. כן, בצורה כזו. אמרתי לך, אני קשור ל-50 מיליון אמריקאים פונדמנטליסטים. כלומר, אוהבי תנ"ך וכולו.
כל אחד ייתן לך דולר, אני אגבה, כל שנה. כדי שיהיה לו שייכות לבניין בית המקדש. כלומר, תקבל כל שנה 50 מיליון דולר. אוקיי? אמרתי לו, לא. ובזה הפסדתי 50 מיליון דולר, כפול 40 שנה, 2 מיליארד דולר. אתם מכירים הרבה אנשים שהפסידו 2 מיליארד דולר. זה לא כל אחד, יש לו מספיק כסף להפסיד. לא רוצה כסף של נוצרים ועד ישו. לא רוצה כסף מרפורמים. אבל כל בנים בפועל יש להם השפעה. אז הם רוצים לקבל לגיטימציה שהם זרם לגיטימי ביהדות. אז יוכלו לסדר חופה בקידושים שלהם. סוגריים, יש בדיחה. איך אתה מבחין בין חתונה אורתודוקסית, קונסרבטיבית ורפורמית, פשוט. חתונה אורתודוקסית, האם של הקלה בהיריון. חתונה קונסרבטיבית, הקלה בהיריון. חתונה רפורמית, הרב בהיריון. אז הם רוצים לסדר חופה וקידושין, וגירושין, וכשרות, וחינוך דתי שלהם, וכן הלאה. אז הם מנסים להיאחז בכל דרך אפשרית, ובין השאר, בכותל. יש נס שהרפורמים לא מתפללים. בקושי בשבת. יש בארץ 30 בתי כנסת רפורמים. בימי חול אין תפילה. שבת בבוקר בחלק, ליל שבת כולם. שבת בבוקר חלקם. אז הם לא באים. חוץ מראש חודש שבאים. כולל רפורמים שלא מתפללים אף פעם, אבל בשביל זה באים. אז יש תמיד, מביאים הרבה בנות, בראש חודש, וגם צריך לאחוז בכותל הדרומי, כותל ברחבה הדרומית, כדי שהם לא ישתלטו שם. אמנם תלמידים שהם בסגר, הם לא יכולים לצאת מישיבה לשם. אבל מי שלא בסגר שילך, או בדיוק בתפר, בין הסגר לבית, וגם אחר כך, להתפלל שם מנחה, זה לא ביטול תורה גדול. למה? לא, זה קרה. אני מרגיש שיש בתוכי הרבה גאווה. זה מתבטא בכך שאני כל הזמן חושב שאני מבין הכל, ורוצה להסביר לכולם את הכל, ולא נותן מקום לאנשים, כי אני משוכנע שאני יודע כל מה שהם יודעים וחושבים. ואני מפריד שזה מעצבן את הסביבה, וגורם לריחוק חברתי. איך אפשר לעבוד על כך? זה פשוט מאוד, ברוך השם. זה שואל כן וישר, הוא חושב שהוא מבין את הכל, אז אפשר שיסביר לעצמו בקלות שהוא לא מבין את הכל. מתי יסביר לעצמו את זה? יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שיש לו כשל. הרי כל אדם לפעמים נכשל. אז זו הזדמנות לומר לעצמו, נכון, נכון. אני לא יודע את הכל. בית, הוא יכול להיפגש עם רם בישיבת עטרת כהנים, ואז הוא יראה שלא רק שהוא חושב, הוא מבין את הכל, הוא לא מבין כלום. כשהוא יהיה רם, הוא יבין את הכל. יחסית.
הוא ילמד ענווה, כאשר ייפגש עם אנשים יותר חכמים ממנו לאין ערוך. יש עוד פתרון, שכל. כמו שאומר הרמב"ן, בגרת הרמב"ן, שהוא המליץ לבן שלו לקרוא פעם בשבוע, ויש שקוראים כל יום, מודפס בסידורים, ללמוד ענווה. אגב, בספר מסילת ישרים הוא מדבר פעמיים על ענווה. יש שער הענווה שהוא גבוה, מידת החסידות, מידת הענווה, מידת החסידות, מידת הענווה, יראת השם, קדושה. אבל ענווה כולנו חייבים. והחל מפרישות, זה רק יחידים. אז גם בפרק י' ד' של הנקיות הוא מדבר על ענווה. בעיקר על ענווה בשל שלילת הגאווה. אל תהיה בעל גאווה. אחר כך תהיה ענווה. שלילת הגאווה. וכשהוא מגיע לענווה, הוא אומר, תראו, אני מסביר איך להגיע לענווה. כמובן, בשביל מי אני מסביר? בשביל ענקי עולם. לא בשבילי. אני לא צריך הסבר למה אני לא צריך להיות ענב. כי אני לא יודע כלום. באמת היא כותב פה, הנה החוכמה, היא המביאה יותר את האדם לידי התנסות וגאווה, לפי שכבר היא מעלה שבאדם עצמו, בחלק הנכבד שלו, עם השכל. והנה, אין החכם שלא ייטעה, שלא יצטרך ללמוד מדברי חכמים, ופעמים רבות אפילו מדברי תלמידיו, אם כן איפה, איך יתנסה בחוכמתו? ואומנם מישהו בעל שכל ישר, אפילו אם זכה להיות חכם גדול, הוא מופלג באמת שיסתכל ויתבונן, יראה שאין מקום לגאווה והתנסות. טוב, זה לא מה שחיפשתי, אבל נפתח פה. אני חיפשתי איפה שאומר, דרך קניין, הענווה שאנחנו לא צריכים, כי פשוט אין לנו ממה להתגאות. אבל כרגע אני לא מוצא. אגב, בצוואה של האדרת הוא אומר, יש אומרים שאני ענב. לא נכון, אני לא ענב, פשוט אני כלום. אבא שלי הוא היה ענב. הנה מצאתי. אבא שלי הוא היה ענב. והוא, כי הוא היה במדרגה גבוהה. הנה מצאתי בפרק כ"ב. אמנם כל זה, כל ההסברים האלה, הוא ממה שראו ישיב אל ליבו. מי שיהיה כאברהם, כמשה, כאהרון, כדוד, ושאר חסידים שזכרנו, אבל אנחנו יתומי יתומים. איננו צריכים לכל זה, כי כבר יש ויש איתנו חסרונות רבות שאין צריך עיון גדול לראות פחיתותינו, וכל חוכמתנו כעין נחשבת, כי היותר חכם גדול שבינינו אינו כי אם מן תלמידי התלמידים אשר בדורות הראשונים. וזה מה שראוי שנבין וכו' וכו'. מהר"ל בהתחלת ספר, בהקדמת באר הגולה, מביא מאמרי חז"ל
על הענווה של החכמים, שאמרו, ליבם של ראשונים כפתחו של היכל ענק, ואנחנו כפתחו של אולם. והדור הבא אומר, ואנחנו כפתח מחת צדקית. יש מחת של סכאים, יש מחת לתפור בגדים שיותר קטנה, זה השכל שלנו, פתח של מחת. והדור הבא אומר, ואנחנו כיתד בקיר, דופקים, דופקים, לא נכנס כלום. ואחר כך אומרים, ואנחנו כאצבע בשעבה, אפשר לסובב אותנו כל הסיבובים ואנחנו בולים את הכל. אתה רואה, הם היו ענבים. אמר רבי יהודה הנשיא, אני עומד עכשיו להקשות קושות על רבי יוסי, כי אני חייב, אף על פי שמה בינינו לרבי יוסי, כבין חולי חולין לקודש קודשים. הם היו ענבים. ולכן, אומר מסילת ישרים, לנו זה לא קשה להיות ענב, אלא באמת לא כמו שאומר הדרת, אנחנו באמת כלום. כתוב מדרש רבה, שרבקה הייתה עקרה, כדי שלבן הרשע לא יגיד שברכתו לאחותו הצליחה. וכי זה דרך השם בעולם? לא לתת שכר לצדיקים בשביל להרע לרשעים? מה רבקה חטאה בזה? אומנם כתוב, למה נתעקרו אמהות? שרה, רבקה, לאה, יותר מאוחר חנה. אמר הקדוש ברוך הוא, הן יפות, הן חכמות, הן עשירות. אם אני נותן להם ילדים, אינם מתפללות, וחזרו מתאבה לתפילתם של צדיקים. וכי זה הסבר אחר. אז מה ההסבר? תשובה. ולקדוש ברוך הוא, לא יכול להיות לו שני הסברים. הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות דבר אחד, בגלל שני נימוקים. גם אדם יכול לעשות דבר בגלל שני נימוקים. או שלושה נימוקים. הקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים. למה הילד הזה נולד ככה? למה הילד הזה מת? כי אבא חטא. מה השם הילד? הוא לא השם. אז למה הוא מת? חשבונות של נשמות. אז זה חשבונות של נשמות? או זה בגלל שאבא חוטא? גם. הקדוש ברוך הוא יכול להיות לו רק הסבר אחד. יש נשמה מסוג כזה, שעל פי סודות של נשמות הוא צריך למות ילד, ויש אבא כזה שצריך שימות לו ילד, בתוך זיכוך וכולו, אז הקדוש ברוך הוא עושה שידוך זה בזה. יכול להיות שלושה נימוקים. ארבע, עשר, מאה. הרמב"ם מסביר קורבנות ככה במורה נבוכים, וככה במשנה תורה. טעם הקורבנות. שאלו את רבינו אברהם בן הרמב"ם, אז מה הפירוש? אומר רבינו אברהם והרמב"ם, וכי לאבא שלי מורי ורבי ז"ל, היה לו רק הסבר אחד? יש לו שני הסברים. לאלה אינטלקטואלים הסבר כזה, לאלה מאמינים הסבר כזה. ולאינטלקטואלים המאמינים, שני הסברים. אם פרעה אמר את המשפט, שאלה אחרונה, מי השם אשר ישמע בקולו? והשם ציווה למשה לכתוב את זה בתורה. אז יוצא שהאמירה הזו היא משפט מאוד סתמי. שגוי אמר, ואין בה, אין בו שום עומק. אז איך זה מסתדר שזה נמצא בתורה, לתורה, ודורשים על כל תג, טילי טילים? הרי מי שאמר את זה, התורה, כל מילה קדושה מפי השם, אבל זה לא מפי השם, זה מפי פרעה.
יחי הרפורמים. זה מפי פרעה. ויש גם מפי בלעם. גם קין. השומר אחי אנוכי. אבל זה משפט לא נכון. וריבונו של עולם אמר, ותשובה, בכלל קושיה. לא ידעתי שפרעה דיבר עברית. אז הוא לא אמר את המשפט הזה. הוא אמר משפט אחר במצרית שאני לא יודע. והתורה, ריבונו של עולם אמר, התמצית החשובה של דברי הכפירה, שאמר פרעה, שאנחנו חייבים להביא אותם כדי ללמוד מהם דברים, זה התמצית בשפה שלנו ובמושגים שלנו. זה תרגום. ריבונו של עולם מתרגם דברי קין וכולו. באמת, קין, זה מה שאמר כל החיים משפט אחד. חסכן זה. לא רוצה לבזבז רוק. זה מה שהוא אמר כל החיים. אלא ריבונו של עולם תפס מה שקין אמר כל החיים, ועשה כל החיים, ותמצאת במשפט אחד. השומר אחי אנוכי. והוא תמצאת כל פרעה במשפט הזה. ובעוד כמה משפטים. זה ריבונו של עולם. גם בלעם. ידע עברית בלעם. לא נראה. אז זה גם תרגום. תרגום זה לא רק תרגום המילים. זה תרגום הרעיונות. כל שפה יש לה גאונות שלה, גניוס שלה. זה נאמר במילים שונות, בשפות שונות, וזה גונז רעיונות. הדברים האלה התבררו על יד הרב שמשון רפאל הירש, שאתה יכול ללמוד אידיאולוגיה של עם על פי השפה שלו. למשל, הוא אומר, בכל השפות איש ואישה זה שתי מילים שונות. בלטינית ויר מוליה. בצרפתית אום פאם, בגרמנית פראו ומן, למן וומן, וומן זה לא מנס, זה לא לשון נקבה, וכן הלאה חיילה. בעברית איש אישה, בדיוק, זכר נקבה. כלומר איש ואישה הם אותו דבר, הם אותו דבר. חול. יש קודש, יש חול. אנחנו בעד החול, נגד החול. אומר רב שמשון הרפש, החול הוא מלשון חלול. תלוי מה אתה שם בפנים. אתה יכול לשים תומה, אתה יכול לשים קדושה. השאלה מה יכול לחול על החול. אם חל תומה, חל התומה, החול חולה. זה נקרא אטימולוגיה ספקולטיבית. כלומר, ניתוח מילים להפקת רעיונות. היו דתות ראשונות, קדומות, אנשים פרימיטיביים מסביב לאש. אש זה מאוד יפה, כזה קופץ, כמבואר במאורה, במדורה של הסניף. אפשר לשבת שעות ולהסתכל, ולהוסיף איזה גפרור, איזה משהו. וכולו. אז האש הוא אל. אז הוא אומר, בצרפתית, אמונה זה פואה, ואש זה פו. נו, בדור. זה אמונה שדומה לאמונה באש. וכן הלאה. הרבה מאוד מילים. לכן, התורה, ריבונו של עולם, הוא מתרגם בשפה שלנו ובמושגים שלנו מה שהם אמרו.
אבל בשביל דברי כפירה, זה לא קושיה. ריבונו של עולם גם הביא דברי כפירה כדי לסתור אותם. אמר נבל בליבו, אין אלוהים. יחזקאל. מה אכפת לי מה הוא אמר נבל בליבו? מה, אתה עיתונאי ואתה מביא דברי הנבל בליבו? הוא צריך לברר את דברי הנבל. אז הוא אומר, הוא אמר ככה, הנה, מה שאני אומר. סיכום, ספר בלעם, אומרים חז"ל. משה רבינו כתב ספרו, תורה, ספר יוב, וזה פרשת בלעם. איך הוא כתב פרשת בלעם? הרי בלעם זה, פרשת בלעם זה בלעם. זה עם תרגום של משה רבינו. של השם או של משה רבינו? משה רבינו מפי השם. עד כאן בעזרת השם.